מה אתם עושים? אנחנו מושכים לך את זה. עכשיו, כעבור 3 דקות. הפצע שלך נעלם, קודם לוקחים את המשחה. עכשיו תסגור את הפקק ותפרסם לכולם שנדע מה יש בפנים. אני מפרסם תורי. הנה, עכשיו הלל יאמר לכם מה עושים עם זה. לוקחים תאנים ולימון ומפרקים ועוד כמה עשבים ואלוברה ומערבבים עם מים חמים עם מים קרים וחמים, מערבבים ככה ואז יוצאת המשחה. מה המשחה הזאת עושה? יהודה, תסביר מה כתוב פה. המשחה הזאת, תסביר לנו שנדע. מה עושים? משחת, איך קוראים לה? משחת הריפוי. כן. מה בוא נראה, עושים? שלב ראשון. מה עושים? עושים על הפצע או שריטה או צלקת. ומרח או מרחי על הפצע או שריטה או צלקת. ומה פה רואים בציורים? והציורים מראים שמישהו היה לו פצע ביד. ואז הוא שם את זה, וכעבור 3 דקות אז זה הבריא לו. ואז הוא מחייך. עכשיו בוא תראה לנו את הפצע שלך שהבריא. רגע, הנה אתם רואים? לא רואים אותו כבר. לא, רגע. כן, רואים. רואים קצת, אבל הוא כמעט נעלם. וזה בזכות לוקח המשחה? זמן. אם נגמר הסבון, אם אפשר גם... אם נגמר הסבון כלים, אפשר להשתמש במשחה הזאת כדי... לא. כן, למה? תגידו כן. לא, אבל אין בו שום דבר שמעושה ריח טוב. אז עכשיו אתם... שנקה. אבל זה לא מנקה. לא? זה לא סבון. אז מה היא כן עושה? אז עכשיו תפרסם, נו, זה משחה, תפרסם, יהודה. זה משחת הריפוי שמשכים על פצע, או שריטה, או צלקת, ותוך כמה זמן זה... לא, ואם זה, ולמשל חבר שלי שם על צלקת גדולה, אז זה יכול לקחת כמה ימים עד שזה ירד. אבל יהודה, אם מישהו קונה מכם את זה וזה לא עובד לו, אתם תחזירו לו החזר כספי? אין כזה דבר, זה עובד על כולם. כמה תחזירו לו? בכמה אתם תמכרו דבר כזה? 40 שקלים. לבקבוק או לכוס? לבקבוק גדול. לבקבוק כזה גודל. ואם זה לא יעבוד לי, כמה כסף תחזירו לי? אז את תחזירי לנו את הבקבוק ואנחנו נחזיר לך את 40 שקל שלך. אוקיי, תודה רבה. ואסור לשתות את זה, בכלל אסור, זה לא תרופה או איך משהו. קוראים למשחה? מה השם שלה? משחת הריפוי. רק היום, ב-40 שקלים. אבל למה דווקא 40?